אמא! לא טוב, תמשוך בברקס, כן? לאט לאט. תמשוך בברקס, תמשוך בברקס. קצת, כן. יונתן, רואים אותך? רגע. לאט לאט, יונתן. יונתן, אתה תתח. יונתן, אני גאה בך מאוד. אני גאה לעצור, יונתן. תעצור, תמשוך אליך. תמשוך אליך קצת. כן, תמשוך קצת, אתה יודע, קצת כזה. תמשוך קצת, תמשוך, תמשוך, תמשוך. כן, יפה. לאט לאט, יפה, בסיבובים להעט יונתן, זהו. פה את העט. תמשוך אליך. כל פעם, יונתן, כל פעם שיש את הצהוב, להעט. יונתן, בסדר? זקן שלי. וואי, איזה מדהים.